זה המשקל שאתה משתמש ל10 חברות? כן. לא נורא, נעשה 9 ו1. איזה חזק. אני בטח עושה קרוספיט. עצרת שכל פעם שאת מתאמצת ממש, אז את עושה עם הראש כזה על הצד? לא, לא שמת לב? זה מהנאה. איך התרגיל הזה? לא משהו. אנחנו עובדים על זה, על לחזק אותך בידיים. אנחנו או אני? אנחנו, כל הצוות. צלם. אני חייב להגיד שאנחנו ממש מוצאים את האתלטית שבה. את לא יודעת את זה, אבל את בעצם אתלטית. תודה. אני מנסה. את היית מבוזבזת בילדות שלך. בטוח. עם כל הבובות ששיחקת. לא, אבל זה סובייטיה של רוסיה. ניסינו את כל החוגים האפשריים. שחייה, התעמלות, ריקוד, היינו בכל דבר. כן. שרנו, ייבשנו פרפרים. באמת? כן. שם החוגים היו בחינם. אני ייבשתי חיפושית, והבת זוג שלי כמעט רצחה אותי. אני זוכרת פרפר, זה עשה לי רע. כן. כמה דבילי זה מרגיש לעשות תרגילים עם מקל מטאטא? אם זה משפיע על הבטן, אין לי בעיה. כן, זה בטן. אז סבבה. מה שתגיד. יכול לפעמים גם בבית את לוקחת מקל מטאטא ועושה עוברת? לא, אני לא נוגעת בבית במקל מטאטא. ומה את חושבת? כי תמיד מפסיק באימונים. בדיוק. יאללה, אם אני רוצה שבנות יעשו תרגיל דבילי, אני צריך להגיד להם שזה עובד על... הבטן. כמה מדי? שמים אותך, אז אל תחשב. רוני, אני מתאמצת. מה איתה? נשבעת לך, תפוס לי כאן. אתה מסריט את זה? כן. טבע. עובדים על הזוגיות. עובדים על הזוגיות. עובדים על הזוגיות ועל יד מתח אחד כל פעם. יאללה. אבל רגע, הרגשת שהתאמצתי? כן, עכשיו כן. עכשיו עשית את זה. זה לא היה לי. רגע. כל הקטע זה לתת לא נשיקה ראי, מעבר לה. עכשיו הוא יכול להראות. איך עשית? לא היה נראה שהתאמצתי, כן? תראה, יש לי פה טיפה. תסתכל את התחרות. בדרך כלל תכניס את ככה, נכון? אז תחכים. תנסי אולי לעשות יותר רחב, זה גם מקצר לך את טווח תנועה, ואז לעשות באמת את אותו הדבר שחסר. ריחה. ריחה. נו. זה לי קטע את זה. אני מחוץ לבית. כן, אותו צד. יד של... כן, כן, כן. תתפסי את האצבעות. לא, לא, ככה. תתפסי את האצבעות. כן, מעולה. מעולה.
זה היה חזק ביותר. מה שנקרא, don't mess with me, I'm a witch. רק רוצה שיהיה לי כואב. שאני אסבול, זה מה ש... נכון, כי אתה לא מתאמן מספיק ואתה כל היום עם המצלמה הזאת. מצלם אותנו סובלים, תסבול גם אתה. אם לא עם אימון, מתאונות קטנות ומצערות. אז מה, אני התאמנתי עכשיו. אני לא ראיתי, לא נחשב. אבל זה צולם, אז זה כן עכשיו. לא, כן, לא ראיתי גם... טוב, תראה את המאמן שלך, הוא בטוח זה קלאבמט. אתה כוכב. לא יודע אם כוכב, אבל אתה יודע, אני צנוע גם, אתה מבין? הפרסום לא עולה לי לראש. זה. תראה, בן אדם נח חצי אימון, מה נתתם לו לעשות זה? איך אתה תמיד עושה את האימונים הקלים? כשיש את הברפיס וזה, לא, אני במנוחה היום, נכון? תמיד. גרישה. 200 שקל אם אתה הולך לקיר ומוביל עולה. 270 אני עושה. בכדור פאולין. נכון? לא חשבתם על זה? אגב, גם דימה אוהב שאני נוגע בו עם חופות לטק. Catch me. יותר השראה. כן, היום הכתיבה, מלאת השראה. חד משמעית. שם זה... תתחילי להריב וזה, העולמות הזה יש לו מורשת. זהו. סקיל היום זה בעצם האימון של היום, ואחר כך יש תוספת של 10 דקות של כיף. ככה, סקיל מדרגות, סדר יורד, ביחידים, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 של 3 תרגילים. צ'סט טו בר, מי שיכול לעשות סטריק, שיעשה סטריק, מי שלא יכול לעשות סטריק, שיעשה קיפי. מי שלא יכול, לא את זה. אתה יודע שאלי רשום את האימון הזה בצאלים, כן? על איזה דיון. שקר גס, אתה התבלבלת בין המטקון לסקיל ועכשיו אתה מאשים את הבן אדם המסכן בצאלים. אתה מבין? אין לך לב. כולם מאשימים את הש"ג. בדיוק, אתה מאשים את הש"ג. מפה קולטים כדורים, לך תבנה מדינה ככה. לך תבנה מדינה, חופשי. ממש קרה כאילו, מי שרוצה תוספת משקל, כאילו. עודף משקל לא נחשב בתור תוספת משקל. נשאר איתו איכשהו. אפשר להתחיל, יאללה. אימון ארוך, קדמו. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting. חזק. חכה. טוב, זה טוב. לא, זה לא דקה. זה טוב. בבקשה, ביי. דניאל, היום אני לא נותן לך לעבור לגומיות שלך לשני. גומיות אני אף פעם לא השתמשתי בגומי. גם לא טבעות. עכשיו תרים חוצה ותראה להם את הקוביות שלך. דניאל, תראה שהתנפקת, תראה את הכתף מהסוף, תראה את הכתף מהסוף. נפל לך 8, נכון? זה קרוספיט. כל קרוספיט, אתה בטח עושה קרוספיט כל קרוספיט.